בדרך כלל אנשים שחוו מוות קליני מספרים שהם ראו את האור, קול שדיבר אליהם, מנהרה, אני לא זוכר דברים כאלה. יכול להיות שהדמות שדיברה אליי אי שם בענן ההוא, הייתה הקול או המנהרה הזאת שמדברים עליה, אור בקצה המנהרה. יכול להיות. בחוויה של המוות הקליני שחוויתי, אני ראיתי את הגוף שלי באזור הפציעה. החוויה פה הייתה מאוד מוחשית ומאוד ברורה. זה היה חוויה חוץ גופית בעצם. ביי. איפה אנחנו? שם פה 100 מטר מאחור, זה טול כרם. יש לך פה את הגדר, אתה רואה? אז היינו חוטפים מיריות כל היום. כל לילה 9 בערב, קבוע. התקבלה התראה על קבלת מחבלים לבצע פיגוע באחד ממופעי חנוכה. הקמנו שם מחסום, הגיעה מונית פלסטינית, בפנים היו 8 נוסעים. אחד מהנוסעים, הוא היה הבחור הזה, והוא לבש עליו מעיל שניפח לו את הגוף. המחבל הבין שעלו עליו, והפעיל את המטען שהיה עליו. היה לו 30 קילו מטען. באותו רגע היה מסוק באוויר בתרגיל. הגעתי לבית חולים, ממש על הטיפות דם האחרונות, ובאותו רגע מאבד הכרה, לא יכול יותר. ואני חווה את עצמי, את עצמי יוצא מתוך הגוף שלי. ומסתכל על עצמי מוטל על הקרקע, על הכביש בטול כרם, אני מתחיל לרחף. ואני מתרחק ואני לא מבין למה אני מתרחק מהגוף שלי. ואני רואה את הגוף שלי למטה, ואת המונית מסביב, ואת המכתשים שנוצרו בעקבות הפיצוצים. הכל הופך להיות קטן, אני רואה לאופק, אני רואה את כל הערים מסביב, אני רואה את הרחובות, ואני עולה עוד יותר גבוה. פתאום הכל נראה לי עוד יותר קטן, ואני נתקל בענן, ואני לא מצליח להיכנס לתוכו. אני בא דוחף את הראש, הגוף לא נכנס, הייתי בעצם מהצוואר ומטה, מתחת לענן, מהצוואר ומעלה, מעל. אני רואה רצפה של ענן אינסופית. ואופק שכולו כחול שמיים מגיע אליי דמות, מאוד מוזרה, מאוד מלחיצה כזאת, זוהר כזה. הפנים שלו סנוורו אותי, אז לא ראיתי פנים. מתקרב בצעדי ענק אליי, אני עדיין לא מצליח לראות כלום, ואז הוא אומר לי, אתה לא שייך לכאן, דורך לי על הראש, מכניס אותי חזרה לרצפת ענן, ואני יורד למטה. מתחיל לחזור למטה לגוף שלי. לאט לאט אני יורד למטה, והרגשתי כאילו אני חייב להגיע לגוף שלי, חייב לחזור למטה. והנה עוד שנייה אני מתאחד איתו. עוד רגע זה קורה, ואני חוזר לעצמי וחוזר להיות חי, ובום, יש הבזק. חזרתי לעצמי.